מה כל חברים בו הסרטון שלי? עכשיו נשחק זומבים רויאל. אני כל אפשרות שבאה אליי, אני בוחרת. אוקיי? אוי, בעצם לחצתי על זה במקום סולו. בסדר. פה אני נוחת. להגיד לכם למה בחרתי לנחות פה? תסתכלו מה יש באמצע ליד העץ הזה. נשק אדום. נשק אדום הוא הנשק הכי נדיר במשחק, ושיש אותו רק בטרופים. כאילו כמעט רק בטרופים. קש. תסתכלו, הוא הרע. אוי. איפה האנשים פה? חושב שהוא יכול לנצח את האיש הזה. לא מבין רק לנצח. מה? אנחנו אין לי כלום חיים. איזה מנצלים את החיים שלי. אני לא אוהב אנשים כאלה. טוב. אני אצא מהמשחק הזה, הוא לא הלך כזה טוב, כי גם לא רציתי סקוואד. סקוואד. עכשיו סולו. חברים, סולו, אני מנצח את כולם. ניצלו את החיים שלי, גם נפש. אנשים! אני חייב לברח מפה. מנצל את החיים שלי. חברים, נתקע לי פה הקולגים אצלי. כן, רחוק מהאינטרנט. הופה. חזר. פשוט לפעמים יש לי באגים בטלפון. בוא נגיד, אני לא האיש הכי מלא. הנה עוד חברים וחברות. ילדים וילדות. אנשים. אני מציג בפניכם את הנשק הכי גרוע בעולם, שאין לי אותו כרגע. פיסטול. והנשק השני הכי גרוע זה רובה טילים. אז חברים, ברוך המוות שלך. אני לא רוצה. הנשק כמעט הכי טוב במשחק. כמעט לא הכי טוב. כמעט לא הכי טוב. רובה רעל. פשוט מרעיל את האויב השני כמו מים. כשאני נמצא פה אנשים, אני אראה לכם איך זה עובר. בואו נבחר קדימה, חכו.
איזה פקדים כדאי לי לבחור. אז בואו, אני אשאר ככה. טוב, זה היה הסרטון שלי היום. אם אהבתם, שימו לייק וסאב. אם לא, טוב, אני לא יכול לספק לכם את כל מה שאתם רוצים. אז ביי.